הגיע הרבי אליעזר לעולם, כולם מיד ראו שיהיה תלמיד חכם. וכבר בתור פעוט הוא החל בלימודים, בגן לקרוא סיפור לכל הילדים. וכשהשיעורים של רבקה לא מצאו את פתרונם, אז ההורים הציעו קומבינה לכולם, כי חתולים הרבה יש ורבים הינם. הנה מללת מיצי, איך לא תבוא אצלה, כי מי לא אם לא אתה יעזור בשיעורים. והוא פתח את הספרים ואת התרגילים פתר, ופוק גבינה למיצי ופולקן לדבה, ולכל חתול רחוב הוא נתן באהבה, ולכל החתולים שמחה וגאווה, וכל הכבוד לשר, וכל הכבוד לשר. כל האוצרות הוא חילק באהבה, וכל הילדים שמחה וגאווה, וכל הכבוד לסבא. שהיה הרבי אליעזר לדוקטור, מחוץ למרפאה מטופלים עמדו בתור. משגנס אנחנו חולים ומיואשים, האם תוכל להיות עזר לקשישים? וכך ענה להם אליעזר בדיוק, היכנסו כאן אליי כל קשיש שלי זקוק, כי יש הרבה צרות ומחלות בעולם, הנה גם לשכנים יש, איך לא אבוא אצלם, כי מי אם לא אני אעזור פה לכולם. והוא עלה למרכבה ודיו לסוסים אמר, ופה נסע בלילה ושמה התקשר, ופה נתן תרופה או על המחיר ויתר, ולכל המטופלים שמחה ומנוחה, וכל הכבוד לשר, וכל הכבוד לשר.